הורגים, הם גונבים, בסדר. הם רוצחים. תראי, הם לא עושים בסך הכל שום דבר. הם עושים רע מאוד. אנחנו בינינו, אם לא נגיע לאהבה ולהשלמה, בזה אנחנו גורמים רע לעצמנו ולכל העולם. לכל העולם? לכל העולם. זהו. אז זה לא רק יהודים. כן, אין פורענות באה לעולם, אלא עקב בני ישראל. זה בקבלה? בספר הזוהר? בספר הזוהר. עוד יותר מזה. איזה עול. כן. ולכן יוצא שכל האנטישמים וכל ההיטלרים וכל... זה אנחנו בעצם ביחסים בינינו קודם כל. אנחנו מזמינים אותם עלינו.